בוקר טוב, יום ראשון, פרשת כי תבוא, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. פירש רש"י, אין לך אל הכהן שבימיך, כמו שהוא. נראה פשוט שמדייק את הלשון אשר יהיה בימים ההם, דפשיטא הוא. כמו שהקשו בגמרא לפסוק של פרשת שופטים, כי יפלא עמך דבר המשפט, וקמת ועלית, ובאת אל השופט אשר יהיה בימים ההם, דפשיטא הוא. ותרצו דבעלא שמואלינא נפתח בדורו כשמואל בדורו. ושם שייך תירוץ זה, דהרי בעניין גדלות בתורה ובהוראה. אבל כהנים, מה נפקא מינה? כאן לא שייך תירוץ זה, דהיירי רק בעניין נתינת ביכורים לכהן. לכן צריך פירוש דברי רש"י שכתב אין לך אלא כהן שבימיך כמו שהוא. ומה כוונת לשון זה? וגם הלשון כמו שהוא אינו מבואר. מקרוב לומר על פי מה שאמרו בגמרא, אין נותנים תרומה לכהן עם הארץ. היירי בבנותינו הרבים בימים קדמונים שהיו נאורים מתורה ומדרך ארץ. מה זה כתבו בתוספות? זה רק אם יש כהן תמיד חכם, הוא קודם. אבל בעין כזה נותנים גם לעם הארץ. וזוהי כוונת רש"י בדבריו. כהן כמו שהוא, אף עם הארץ. ואין אתה צריך להמתין על כהן תלמיד חכם. אך זה שתפגוש ראשונה. הגדתי היום להשם אלוקיך כי באתי אל הארץ. לפי העניין היה צריך לומר מגיד אני. בלשון הווה, מה זה הגדתי? אך הביאור כי לשון הגדתי אינו מעניין הגדה בפה, ניב שפתיים. כי ממובן הוכחה וקיום, מעין הלשון ומעשה האדם מגיד הרקיע, או הגידו השמיים צדקו, שבאורם מוכיחים ומקיימים מעשה ידיו וצדקו. וכן אמר שאול לדוד, ואתה הגדת היום את אשר עשית עמי טובה. כלומר, הראית על הכל, וכן בעת שהתאבל דוד המלך יותר מדי אל מיטת אבשלום, הוכיח אותו יואב ואמר לו, הגדת היום כי אין לך שרים ועבדים. כלומר, הגדת זה לא שאתה אמרת משהו, אלא אתה מראה בהתנהגותך. כי במעשיך היום בבלותך על אבשלום הוכחה והראית לדעת, כי אין לך שרים ועבדים. וכיוון בזה לא הוכיחו, על כי לסיבת מיטת אבשלום לא שם ליבו לתשועה הגדולה הנעשה אז על ידי שרה ועבדיו שהצילו את נפשו ונפשות כל בית המלכות, והוא לא התעניין בזה. והנה גם כאן הכוונה בלשון הגעתי היום כי באתי, כי אומר, כי בבואי לכאן הוכחתי להשם והראיתי לדעת, כי באתי אל הארץ וקיימתי מצוותו בהבאת ביקורים. הגעתי בזה שהגעתי לכאן, אני מספר סיפור. לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. לא נתבהר מהי המעלה ולא שכחתי, הלא ממילא מובן, אשר אם אין עוברים על מצווה ומקיימים אותה, לא שוכחים. כי השוכח לא יעשה, ומכיוון שאמר לא עברתי, הרי כלול בזה, היעדר שכחה. אפשר לומר בספר הדבר, על פי מה שכתב הרמב״ם, כי זה העושה מצווה מהירה, אפשר שתעשו יראתו לשעה וישכח לעשות חובתו. לא כן העושה מאהבה, כי רגש האהבה לא ייתן אותו לשכוח חובתו אף לשעה. וכן אמרו חז"ל, האוהב לא ישכח. וואו. וזוהי הכוונה כאן, לא עברתי מצוותיך, לא רק שלא עברתי מפני היראה, אך גם עשיתי מאהבה ומעולם לא שכחתי חובתי. אגב, הביטוי הזה, האוהב לא ישכח, שהוא באמת ביטוי מדהים, מקומו של, זה משהו מאוד חשוב לזוגיות, מקומו של מאמר זה בחז"ל לא ידע. ולפי מיעוט בקיאותי, לא נמצא בלשון זה. ומכבר כתבתי על דבר השערה קרובה שקרוב לומר שכיוון הרמב״ם למה שאמרו בירושלמי. כלומר, כל זה הרי הוא ציטוט של הרמב״ם בפירושו לפרקי אבות. שכתבתי שכיוון הרמב״ם למה שאמרו, עבוד מאהבה שאם באת לסנוע, דע שאתה אוהב. ואין אוהב שונא. והנה הלשון אין אוהב שונא, אין לו כל ביור, ברור, האוהב לא שונא. ואיננו מהיגיון כלל, כי הלא אם הוא שונא, אינו אוהב, הרי זה כמו שיאמרו, אין שחור לבן. ושיערתי שטעות סופר קל בירושלמי על פי היפוך האותיות, וצריך לומר שאם בא לנסו, לשכוח מלשון נשיתי טובה, דע שאתה אוהב ואין אוהב נושא, כלומר אין אוהב שוכח, וואו. וזה כיוון הרמב״ם. כזה בירושלמי על הפסוק נושא עוון דרשו מלשון לשון נושה שוכח אבל נושא עוון שוכח את העוונות. וואו, איזה יופי. ולא נתתי ממנו למת במשנה דמעשר שני פרשו דמוסב על תכריכים למת. והפירוש הוא החידוש הוא שלא לקחת ממנו להוצאת תכריכים כדי לא להשתמש בזה בעניין טומאה. וכן תרגם יונתן ומכאן סמך לקבורה בתכריכים בעניין תכריכים מן המעשר וממין פשטן. ובגמרא בשבת איתה שרבי ינא הציבה לבניו שלא יקברו לא בגדים שחורים ולא בגדים לבנים. פירש תמה לא בשחורים שמה יזכה לשל בגן עד בין צדיקים הלובשים לבנים ויהיה כאבל בין החתנים. ולא בלבנים שמה לא יזכה ויהיה כחתן בין האבלים.
קרוב לומר בטעמו של רבי ינאי שמצא לנכון להעיר על זה מפני שמצינו לו שלא ידע בעצמו להעריך את ערך מצבו הרוחני לזכות אם לחובה שכן מצינו לו שאמר אין בידינו לא משלוות הרשעים ולא מסורי הצדיקים כלומר אין הוא נידון כרשע כי אין לו שלווה וגם לא כצדיק כי אינו סובל איסורים קיצור הוא לא היה סגור על עצמו מה מעמדו בוקר טוב ושלום שלום